חזק וברוך לרב הגאון רבי יעקב זמיר, חבר בית הדין הגדול לערעורים. כמו שהוא ציין, היה מקורב למרן מגיל בר מצווה. לפני 50 שנה היינו בתל אביב בליל שבת, לוקחים שולחן ערוך גדול, הולכים ברחובות תל אביב, באים לבית של מרן, לומדים יחד עם מרן כל ליל שבת. לוקחים שולחן ערוך הגדול, לומדים הלכות ערובות, הלכות בשר וחלב, קוראים יחד עם הרב. זה היה זכות גדולה מאוד לפני 50 שנה, כשמרן היה בתל אביב. הוא היה בין הקבוצה הזו, שהיו באים כמה תלמידים, והיה ביניהם שיזכה עוד עדי תורה לאדירה, ועוד כהנה וכהנה. אנחנו נמשיך בהלכות ספירת העומר. מרן כותב בתחילת סימן תפתת, מצווה על כל אחד ואחד לספור לעצמו. המקור של מרן זה גמרא במנחות ס"ח עמוד ב', שם כתוב ספרתם לכם למחרת השבת וספרתם לכם שתהיה ספירה לכל אחד ואחד. להפוקה מספירת שמיטין ויובלות, שזה מסור לבית הדין הגדול, שהם סופרים שמיטין ויובלות. היום אין לנו את זה, לא יודעים את החשבון המדויק, אין לנו את זה היום. אבל המצווה הייתה על הבית הדין. בספירת העומר, וספרתם לכם, תהיה ספירה הכל אחד ואחד. יכול להיות שזה דומה ללולב. לקחתם לכם פרי צדר וכו', לכם, כל אחד ואחד משלכם יהיה. אז גם כאן, כאין זה. ספרתם לכם שכל אחד ואחד יספור לעצמו. המגן אברהם מסתפק על מרן הזה. הוא מסתפק האם מועיל שומע כעונה בספירת העומר או לא. שליח ציבור מברך והוא שומע את הברכה, את המספר, ויוצא את החובה מדין שומע כעונה. האם מועיל או לא. כי לשון מרן מצווה כל אחד ואחד לספור לעצמו. וספרתם לכם, כמו לולב שלכם יהיה, כל אחד ואחד צריך שיהיה לולב שלו, אז כאין זה, כל אחד ואחד צריך בעצמו לספור. ולא יוצא את החובה בספירה של סופר השליח הציבור. הבית יוסף מביא את תשובת הרשב"א. השליח הציבור סופר, מברך, והציבור יוצא את החובה. אבל מי שיקרא טוב את תשובת הרשב"א, הוא מדבר על הברכה. שהברכה של ספירת העומר, למה אין בזה שום סיבה שלא יוציא את החובה את הציבור. לכן אם רוצה השליח הציבור, לא יצויר, כשרוצה לברך, ולהוציא ידי חובה את הציבור בברכה, אין בזה בעיה. השאלה היא על הספירה עצמה, כשהוא מזכיר היום 22 יום לעומר. שליח הציבור אומר את זה והוא שומע. הוא לא יכול, הוא לא מגיש טוב, הוא לא יכול לספור בעצמו. האם רוצה ידי חובה או לא, המגן אברהם מסתפק בזה. החוק יעקב, הוא מביא לשון האגודה, אחד מהראשונים, במסכת מנחות בסימן למד ב'. הוא כותב, וספרתם לכם שיש ספירה לכל אחד ואחד ולא שליח ציבור בשביל כולם. זה ספר האגודה. הנה מפורש, פה הוא לא מדבר על הברכה כמו הרשב"א, פה הוא מדבר על הספירה. וזה אומר, ולא שליח ציבור בשביל כולם. אז הנה ההמשך הזה מפורש לידיעה, שספירת העומר לא מועיל שליח שומע כעונה. כל התורה כולה יש לנו שומע כעונה. קידוש, הבדלה, מקרא מגילה, הכל שומע כעונה. אבל ספירת העומר שונה. וספרתם לכם, ספירה לכל אחד ואחד. החוק יעקב אומר את זה בשם ספר האגודה בצורה ברורה. המגן אברהם מסתפק. לכאורה הדבר תלוי במחלוקת רש"י ורבנו תם. מסכת סוכה מדף ל"ח עמוד ב'. ברוך אתה אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברכות בדף כ"א עמוד ב', מסכת סוכה בדף ל"ח עמוד ב'. החלק הוא ראשי והתוספות. מהי הדין אדם שנמצא באמצע תפילת 18? הוא שומע קדיש, שומע קדושה. כולם יודעים שאסור לענות. זה עולם האצילות. דבר עם הקדוש ברוך הוא, זה הכי גבוה. ברוך אתה השם, מה יפסיק באמצע? ברכות קריאת שמע, בקריאת שמע
מפסיקים. חמישה המינים הראשונים, קדוש, הפסוק קדוש, הפסוק ברוך של קדושה, מפסיק ועונה. בפסוקי דזמרה אומר גם פסוק ימלוך, עונה גם האמינים האחרים שתתקבע ויהיה שלמה, אבל בכל קריאת שמע חמישה האמינים הראשונים הוא עונה. באמצע העמידה לא אמן ולא קדושה, אבל הוא רוצה לצאת את החובה של קדושה. זה המניין שמתפלל. רק הוא אומר, איך הגיע עשים שלום, כבר התחילו שאני הציבור כבר הגיע כבר לקדושה. מה יעשה? להגיד מפורש בפה הוא לא יכול, ודאי, זה הפסק. האם ישתוק וישמע ויהיה שומע כעונה, יצא ידי חובה? ואז צריך שיש שליח ציבור בקי בהלכה, שיודע שאני מוציא עכשיו ידי חובה מי שעדיין נמצא באמצע העמידה. הרי לא חייבים לחכות שכל הציבור יגמור את העמידה. דרך כלל מחכים לחכם של הקהל. חכם של הקהל, ברוך השם, מקיים בעצמו תפילתה המהירה, תקבל ברצון, תפלל מהר, וחלק מהציבור עדיין נמצאים באמצע העמידה. מה יעשה זה שנמצא באמצע העמידה? ישתוק, ישמע, ויכוון, יצא לידו חובה של קדושה, עלה לו כאילו ענה קדושה, או שימשיך הלאה. קודם כל, אם השליח ציבור לא בן תורה, לא קובע עתים לתורה, זה הכוונה. בעל בית שקובע עתים לתורה, יודע הלכות לפעמים, לא פחות מאברך, יודע. אדם שלא קובע עתים לתורה, לא שום דבר, עלה השליח ציבור, מי אמר בכלל הוא מכוון עליך, להוציא אותך לידו חובה שומע כעונה. תמשיך הלאה להתפלל, חבל הזמן. אבל בן תורה, אדם שקובע עתים בתורה, יודע את ההלכות. יודע שהוא עכשיו אומר קדושה, והוא אומר קדוש, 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 הוציא ידי חובה מה שנמצא באמצע העמידה. רש"י אומר שישתוק ויכוון לשליח ציבור ויוצא ידי חובה. זה רש"י סובר. הפנו תם וגם רי, שני בעלי התוספות חולקים על רש"י. מה ישתוק? ישתוק וישמע את הקדושה? אז כאילו שהוא אומר, שומע כעונה, זה הפסק, איך ישתוק? תמשיך הלאה, אל תשתוק, לא תחכה, זה לפי התוספות. ולפי ראשי, ישתוק. הטור פוסק כמו רי ורבנו תם, שלא ישתוק, שימשיך הלאה. מרן בשולחן ערוך פוסק שישתוק. באמצע העמידה שהוא נמצא ישתוק, ישמע את הקדוש וברוך, וכאילו שהוא אמר, מה חולקים ביניהם? ראשי ותוספות. זה אומר ישתוק, זה אומר המשיך הלאה. מה חולקים ביניהם? שתיהם מדברים, שליח ציבור שיודע להוציא ידי חובה. וזה הוויכוח שלהם. מה? יש לחקור בגדר של עניין של שומע כעונה. מה זה שומע כעונה? יכול להיות שזה תורת דיבור. כאילו דיברתי, שומע כעונה. כאילו אמרתי בעצמי עכשיו את הקידוש, את ההבדלה, מקרא מגילה. כל הדינים שיש בהלכות האלו, השליח ציבור אומר, עובר אליי, כאילו אני דיברתי. הוא אומר עכשיו קדוש, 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 כאילו אני בעצמי אמרתי קדוש, קדוש, קדוש. ואסור להפסיק באמצע העמידה, זה סובר רבנו תם. למה ישתוק? זה הפסק, כי זה תורת דיבור, כאילו דיבר בעצמו. מה שהוא אומר, לא, התורה חידשה לנו, יוצאים ידי חובה בשני אופנים. או אופן אחד, שאדם מתפלל בעצמו, או אופן שני, שומע מחברו. זה הדין ששומע כעונה. בתורת שמיעה עליו. אני יוצא ידי חובה, כאילו שמעתי את הדבר. לא ייתכן שזה יהיה כאילו אני אמרתי. אתה לא אמרת, רק שמעת. לכן אומר רש"י, ישתוק. הוא באמצע עמידה, שומע קדושה, ישתוק וישמע, יחשב כאילו אמר קדושה. כי זה לא ממש דיבור, הפסק צריך שיהיה דיבור. אני לא מדבר, בתורת שמיעה עליו. לפי תוספות, כאילו דיברתי. תורת דיבור עליו. אז אם תורת דיבור עליו, איך יעשה הפסק באמצע העמידה? חולקים ראשי ותוספות בחקירה הזו. אפשר לומר שזה גוף הספק של המגן אברהם. וספרתם לכם, תהיה ספירה לכל אחד ואחד. בא המגן אברהם מסתפק, האם בספירה יוצאים ידי חובה ודין שומע כעונה או לא? מה הספק שלו? אם זה תורת דיבור, כאילו דיברתי, כאילו אמרתי, זה גמור. אז אמרתי, ספרתי את העומר, אמרתי, היום כך וכך לעומר. אם זה תורת שמיעה, בספירת עומר צריך לספור את העומר. ספירה לכל אחד ואחד. ואני שמעתי עכשיו, זה תורת שמיעה. התורה חידשה שיוצאת ידי חובה של תפילה, של קדושה, יוצאת ידי חובה. אבל סוף סוף הוא לא ספר את העומר, איך יצא ידי חובה? זה הספק של המגן אברהם. האם ההלכה כמו רש"י
או כמו בעלי התוספות, אם תורת דיבור או תורת שמיעה. הרמב״ם, פרק א', מלכות ברכות, הלכה י"א, כותב הרמב״ם, כל השומע ברכה מחברו, מתחילתה ועד סופה, ונתכוון לצאת בה, יצא את חובתו, ואפילו שלא ענה אמן. שומע ברכה, התכוון לצאת, והוא התכוון להוציאו, אומר הרמב״ם יצא, אפילו לא ענה אמן. וכל הענה אמן אחר המברך, הרי זה כמברך. אם הוא ענה אמן, הרי זה כמברך. כסף משנה שואל, לא מובן הרמב״ם הזה. מה אמרת? שמעת ברכה מחברך, כוונת לצאת, והוא התכוון להוציא אותך, יצא. אפילו לא ענה אמן. אז יצא. מה זה אחר כך, אם ענה אמן, הרי זה כמברך. לא בכי יצא, אפילו אם הוא לא ענה אמן. מה זה הרי זה כמברך? זה מקשה הכסף משנה. הוא מפרש, גדול עונה אמן, אותה מברך, יש לו, לפי מה שהמהלך שאמרנו, זה גוף הרמב״ם מתכוון. כשהוא שומע ברכה מחברו, והוא לא עונה אמן, אבל שמע והתכוון לצאת, חברו התכוון להוציאו. זה תורת שמיעה. שמעת, והתורה אמרה, יוצאים ידי חובה בשני אופנים. או אתה מדבר, אתה מברך, או אתה שומע. מי שמעת. ואם ענה אמן, אז זה כבר הסכמה. להבדיל, כמו שכתוב בתורה לגבי הסוטה. ואמרה האישה, אמן, אמן. אז כאילו היא בעצמה אמרה את כל פרשת וידוי סוטה. אם ענה אמן, הרי זה כמברך. ותורה דיבור עליו. כאילו בעצמו בירך. ככה מפרשים דברי הרמב״ם. באמת, מדברי השולחן ערוך, בכמה מקומות, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, משמע שמרן סובר שתורת דיבור עליו. אדם ששומע כעונה, כאילו דיברתי. תראו, מקרא מגילה. קרא על פה לא יצא. שליח ציבור קורא, כולם מקשיבים. אם זה מתוך חומש, זה כמו קרא על פה. אין לו קלף, הוא שומע תוך חומש, או סתם בעל פה, יוצא את החובה. איך יוצא את החובה? כי תורת דיבור. כל מה שעושה הקורא, זה מתייחס לשומע, וכאילו, כאילו הוא בעצמו השומע, קרא את המגילה מתוך קלף. זה בגלל מקרא מגילה. זכור, פרשת זכור. זכור צריך שיהיה בפה, ולא בשמיעה. מי ששומע, שליח ציבור שהוא קורא פרשת זכור, מתוך ספר תורה, מתוך קלף, יוצא ידי חובה. מעשים בכל יום. איך יוצא ידי חובה? כאילו הוא בעצמו קרא מתוך ספר תורה והוציא בפיו. זכור, אל תשכח. אל תשכח, זה שכחת הלב. מה אני מקיים? מה אני מקיים זכור? זכור בפה. כאילו הוא בעצמו אמר. לא רק בלב, אלא כאילו בעצמו אמר. זה מעשה המלאק. עשרת בני המן. כותב בספר האשכול, כמה ראשונים, שצריך לקרוא את זה בנשימה אחת, פרסומי ניסה, להורות שיצא נשמתם בבת אחת. זה לא לעיכובה בדיעבד, אבל לך תחילה. שליח ציבור קורא כל עשרת בני המן בנשימה אחת. והציבור מקשיב. לא יעזור שיעצרו את הנשימה שלהם, ונשימו. צריך לקרוא בנשימה אחת. אז איך הוציא מידי חובה? התורה דיבור עליו. כאילו הוא בעצמו דיבר, כאילו הוא בעצמו אמר עשרת בני המן, ויצא ידי חובה. קידוש, כתוב זכור ושמור בדיבור אחד נאמר. שמירה זה בלב, ואביו שמר את הדבר בלב. זכירה זה בפה. כתוב בחז"ל, צריך שיהיה קידוש בפה, זכור בפה. בעל הבית מקדש, וכל בני הבית שומעים את הקידוש, ויוצאים ידי חובה. לפי התורת כהנים, צריך שיהיה זכור, בפה. איפה זכור בפה? בעל הבית הוציא בפה. כל הציבור רק שמעו. תורה דיבור עליו. כאילו ובעצמו אמר. זה החידוש שהתורה אמרה לנו. התורה אמרה, אדם יוצא ידי חובה, זה דין דאורייתא. בדין שומע כעונה, כאילו אתה בעצמך דיברת. כך פוסק לנו מרן. לכן הוציא ידי חובה בזכור, הוציא ידי חובה במקרא מגילה, הוציא ידי חובה בקידוש. שאלו אותי, לכאורה זה סותר? מה שלפני כן אמרתי, לגבי אדם שנמצא באמצע עמידה ושומע קדושה, מרן פסק בשולחן ערוך כמו דעת ראשי, שישתוק. אם תגיד שומע כעונה תורת דיבור עליו, כאילו דיברת, אז זה הפסק, אז למה ישתוק? לכאורה זה סתירה לכל הדוגמאות שאמרתי. זה לא סתירה. בהפסק, בדיני הפסק, צריך שיהיה מציאות של הפסק.
ולא הלכות של הפסק, לא דינים של הפסק. מבחינה דינית, נכון, תורה דיבור עליו. כאילו דיבר, אבל זה כאילו. במציאות הוא לא דיבר, הוא לא עשה הפסק. אפשר עוד להוסיף תוספת נופך, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. שיחשב לו כאילו אמר קדושה, כן, מצרפה למעשה. מחשבה רעה שיחשירה לו כאילו הפסק, לא מצרפה למעשה. לכן שותק, שומע את הקדושה, מחשבה טובה, עולה למעשה כאילו אמר קדושה. זה ככה מיישבים לגבי קדושה. אבל באמת, מרן השולחן ערוך סובר שזה דין תורת דיבור עליו. יש לזה גם כן השלכה לגבי עיוור. אם עולה לתורה, לא עולה לתורה, זה לא משנה. בכל אופן, לפי מה שפירשנו עכשיו, תבינו לבד, אדם ששומע ספירת עומר מהשליח ציבור, לא על הברכה, הברכה ודאי שיוצא, מפורש ברשב"א בתשובה, אלא על הספירה. הוא שומע שהשליח ציבור ספר, היום 22 יום לעומר, הוא שמע אותו, שומע כעונה, יצא ידו חובה. הוא התכוון עליו, הוא התכוון לצאת, הוא אומר לו, אני רוצה עכשיו לחזור לברך. הרי המגן אברהם מסתפק. החוק לעקום מביא ספר האגודה, שלא יוצאים בידי חובה. אז בואו נשאר לברך עוד הפעם, אני אברך ונספור. לא, ספק ברכות להקל. אולי כבר צאת לידי חובה, הוא מתכוון עליך, אתה התכוונת עליו, שומע כעונה. אולי צאת לידי חובה, כי תורה דיבור עליו, כאילו ספרת בעצמך. זה לא סותר למה שכתב ספר האגודה, שצריך ספירה לכל אחד ואחד. ספירה לכל אחד ואחד, הנה תורה דיבור עליו, כאילו דיברתי בעצמי. לכן, לא יחזור לברך. הוא שמע שליח ציבור שהוא סופר, מתכוון עליו. הציבור התכוון עליו, השאלה הציבור התכוון עליו, לא יחזור. טוב, שיחזור לספור בלי ברכה. כי תראו לכם שההלכה אומרת, כמו חוק יעקב, כמו הספק, קצת שהספק של המגן אברהם, שהוא לא יצא את החובה. אדם הזה בית המצווה היום הזה. הוא שמע את הספירה משמע כעונה, אולי לא יצא את החובה. יעבור יום ולילה, מחרת לא יכול לספור. לכן מייעצים לו, שמעת את הספירה שם השליח ציבור, אתה לא יכול שלא לברך. יצאת ידו חובה, אבל תחזור ותספור. שיהיה לכול העלמה, שלא יהיה לך ספקות, כול העלמה תחזור, תספור לברכה. מה הדין אם הוא לא עשה את זה? שמע מהשליח ציבור, שומע כעונה, והוא היה בטוח שככה הלכה, תורה דיבור עליו. הביא ראיה בפרשת זכור וזה, ולא חזר. למחרת, יספור עם ברכה. למרות שהוא לא ספר בבוקר שום דבר, לא יצויר, לא ספר בבוקר, ולכן למחרת יספור עם ברכה. יש פה כמו זה ספק ספקה, שמע כל יום. יוצא בפני עצמה, ושמע זה תורה דיבור ויצא ידי חובה, ולכן למחרת הוא יכול לספור. אבל אחת תחילה, באותו יום עצמו יחזור ויספור. יש נוהגים שהשליח ציבור מברך על ספירת העומר, וכל הציבור כולם סופרים ביחד. יש חלק בקהילות תימן, אני פעם הזדמן לי להתפלל, לא פעם אחת, כן, אבל אחד הפעמים שפללתי עם התימנים, ראיתי שככה עושים שם. לא יודע עם כל התימנים, אבל ראיתי איזו קהילה של תימנים, פללתי איתם שם, ועשו, שליח ציבור ברך, וכולם ספרו ביחד, היום, 22 יום לעומר, ראשון לציון, הישא ברכה, הוא אומר שכך היו נוהגים בירושלים, לפני למעלה מ-100 שנה, היה ראשון לציון פה, היו סופרים את העומר, כל הציבור ביחד. יפה ללב, רבי יצחק פלאצ'י, בנו של רבי חיים פלאצ'י כותב, שכך היו נוהגים קהילות באזמיר, שכל הציבור היה סופר ביחד, או סופרים ואחר כך השליח ציבור ומברך לסופר. המנהג הזה כל כך טוב. למה לא כל כך טוב? הציבור לא כולם יודעים טוב את המספר, בפרט עוד מעט, שכחי להסתבך קצת, שהם שני שבועות וכמה? 4 ימים? 6 ימים? יכולים להתבלבל. וגם במספר. גם כי יכולים להתבלבל במספר. ברגע שהשליח ציבור סופר את העומר. כולם שומעים. היום 22 יום לעומר, שהם שני שבועות ושלושה שבועות ויום אחד. שומעים את המספר, חוזרים אחריו וסופרים, גמרנו. גם פותרים את הבעיה שפתח ב4 וסיים ב5. כולם מכירים את הסוגיה, שזה בספק בהלכה. מה הדין לדעת שפתח על דעת מספר מסוים וסיים על דעת מספר אחר? הגמרא, מסכת ברכות, בדף
נדבית עבוד א', פתח בשכרה וסיים בחמרה. פתח את יש לו כוס ביד שלו, פתח ברוך אתה השם, כל מלך העולם, שם המלכות, הדעת להגיד שקונה מדברו. היה בטוח זה שכר. וסיים בורא פרי הגפן. באמת זה שכר. מה צריך לברך עליו? שקונה מדברו. מה הוא סיים? בורא פרי הגפן. הוא לא תיקן מיד תוך כדי דיבור. הוא ברך על שכר, ברך על דבר ששקול, מרך על זה הגפן. גמרא מסתפקת. בתר פתיחה הזדינן ובתר חתימה הזדינן. מהי? תקו. עריף, הראש והרמב״ם. שלושה עמודי הוראה פוסקים לנו, כמה שהברכות הם דרבנן, ספק דרבנן לכולה, ויצא ידי חובה. הוא לא יכול עכשיו לחזור לברך עוד הפעם עכשיו בורא פרי הגפן, או שכל נהיה בדברו, כי אולי הולכים בתר פתיחה. והוא חשב בפתיחה כשכל נהיה בדברו, אז אולי יצא. אם יברך, יעשה ספק ברכה לבטלה. ולכן, להלכה יצא ידי חובה. עכשיו נבוא לספירת העומר. תודה רבה. אדם שבירך על ספירת העומר, ברוך אתה השם וכל מלך העולם, אמר שם ומלכות, הדעת להגיד, 4 ימים לעומר. וסיים את הברכה, שכשר למצותה וציוון על ספירת העומר, הדעת להגיד, 5 ימים לעומר. והם 4. הוא ספר כדין, אמרו לו, היום זה 4. המספר הוא ספר כדין. יחזור לברך? כי בשעה שהוא אמר ברוך אתה השם, הוא חשב 5 לעומר, היום זה 4. או הפוך, לא משנה. אם הוא ספר מספר לא נכון, אז אין ספק, צריך לחזור בחזרה ולספור. אף אחד לא מדבר על זה. השאלה פה על הברכה. ברגע שפתח בזה וסיים משהו אחר, יצא או לא יצא? רבנו אבי עזרי, הרב היה, הוא סובר שצריך לחזור בחזרה ולברך. יפתח 4, יסיים 5, יחזור לברך. הוא יכול לספור בלי ברכה. לא, לא, צריך לברך, יחזור ולברך. הסביר רבי יוסף, רבנו אבי עזרי הרב היה לטעמי הזין, והוא סובר שספירת העומר מדאורייתא, שהגמרא הסתפקה ונשארה בתיקו בדאורייתא לחומרה בדרבנן לכולה. זה דאורייתא. ולכן, חוזר לברך. אומר רבי יוסף, ולפי משפירה שתילאה בתחילת הסימן בשם הר"ן, שכתב בשם רוב המפרשים והראשונים, מי זה הר"ן? תלמידו של הרשב"א, אחד מהראשונים. כותב שרוב המפרשים דעתם שספירת העומר מדרבנן. אז לפי זה, פתח 4 וסיים 5 או יבחה, יצא ידי חובה ולא חוזר לברך. הנה, יוסף תלה את הרוויה והר"ן, ספירת העומר מדאורייתא או מדרבנן. אני הייתי באיזה מקום, אמרתי שיעור, את הנקודה הזו אמרתי, ניגש אליי אחר כך אחרי השיעור, זה אחד מפרק אשכנזי, ככה בא עם ביטחון, אומר לי, מתפלא על כבודו. ככה, בביטחון. מה זה, כבודו מדבר, ספירת העומר דאורייתא, דרבנן? כולה על מה בחדה דרבנן? מה בכלל הדיון? מדבר בכזה ביטחון, ביטל את הדברים, כאילו, הסתכלתי עליו, אותו, קראת בית יוסף? סימן תף פתת? וכן, קראתי, כן. איזה שקרן, איזה קרה. בית יוסף מקשה את הקושייה הזו, אמרתי לו. אני למה אתה לא שקרן, כן? אמרתי, בית יוסף מקשה את הקושייה הזו. אתה קראת? אמרתי, כן, קראתי. בית יוסף מקשה את הקושייה בשם הרשב"א, והוא מתרץ. אם המצווה היא דאורייתא, לברכה יש דין כמו דאורייתא. הביא תשובת הרשב"א, מעתיק אותה מרן גם בבית יוסף בסימן נ"ט. כל דבר שנתקן על דאורייתא, יש לו דין כמו דאורייתא. לכן פתח ב-4 וסיים ב-5 לפי הרוויה של ספירת עומר דאורייתא, חוזר לברך. כי הברכה יש לו דין כמו דאורייתא. הוא התבייש להגיד שלא קרא בבית יוסף. אז אני כן קראתי, אני בטוח שהוא לא קרא. מה קורה? היה רואה את הקושייה הזו, מה קרה? או שהתחיל, לא גמר את הסימן. סימן קצר דווקא, לא יודע למה לא גמר. יכול להיות שיהיה לא גמר. אבל צריך ככה לדעת את זה. אם זה מצווה דאורייתא, הברכה היא כמו דין דאורייתא. לכן, פתח בזה וסיים בזה, יצא ידי חובה. כשהציבור סופר לבד, בהתחלה, לפני השליח ציבור, יכולים לטעות, לברך על דעת 21, הוא שומע, אומרים 22, 22. פתח בזה וסיים בזה, ספק.
יצא, לא יצא. נכון, להלכה יצא. כסירת עומד רבנן. חתילה, דבר כזה אנחנו לא עושים. רק בדיעבד, דבר כזה אנחנו עושים. לכן יותר עדיף המנהג שלנו. קודם כל השליח ציבור מברך וסופר את העומר, ואם רוצה להגיד הרחמן, כמנהג המרוקאים, אם רוצה להגיד הרחמן, זה כבר לא משנה, אבל את המספר שיגיד, ואחר כך הציבור יחזור ויברך ויסבור. כי הציבור עכשיו יודע מה המספר, וסופרים, הדעת כן, תחילה והסוף, הכל, הדעת כן. מצד שני, יש בעיה אחרת. בא הגאון רבי זלמן, היה רבי מחב"ד, לפני למעלה 200 שנה, בדורו של הגאון מווילנה. הוא מעורר בעיה. השליח ציבור מברך, סופר את העומר. כל הציבור שומע את המספר ואת של העומר. מי שאומר מצוות אין צריכות כוונה, הוא יוצא ידי חובה. הוא שומע את המספר, כאילו ספר בעצמו, כאילו יברך בעצמו. מה עושים הציבור? אחרי שהוא ספר, כולם מברכים. ברוך אתה השם, מה אתה מברך? ורצת את החווה מהשליח ציבור. נכון, שלפי ההלכה המצוות צריכות כוונה, כך נפסק בשולחן ערוך בסימן סמך, אבל צריך לחוש, ספק ברכות להקל. לחוש למדעה מה שאומר מצוות, אין צריכות כוונה. אז איך יכול השליח ציבור לספור את העומר, ואחר כך אנחנו סופרים. כך הוא מעורר. מוסיף, בפרט לדעת הרדב"ז, והמגן אברהם, לפי שתי הפוסקים האלו, הרדב"ז היה לפני 450 שנה, היה בדורו של מרן הבית יוסף, לא יותר, 530 שנה היה הרדב"ז, הוא היה אב בית דין של מרן הבית יוסף. וגם המגן אברהם, שניהם סוברים שמצוות דרבנן, לכולי עלמא מצוות אין צריכות כוונה. אנחנו פוסקים מההלכה שספירת העומר זה דרבנן. המאירי כותב מסכת סוכה, שקצת מנפרשים סוברים שספירת העומר זה דרבנן. משמע שהרוב סופרים שספירת העומר זה מדאורייתא. כך אומרים במאירי. מצד שני, הר"ן מעיד לנו, מעתיק אותה בית יוסף, שרוב המפרשים סוברים ספירת העומר דרבנן. והראשונים שלפנינו, רובם ככולם סוברים ספירת העומר מדרבנן. אז עושים להלכה למעשה כמו הר"ן. כמו העדות של נוהרן, שהוא כותב שרוב הראשונים סוברים שזה דרבנן. במצווה דרבנן, לפי הדעת הרדב"ז, לפי המגן אברהם, כך פוסק גם האור לציון, לפי זה יוצא, לא צריך לכוון. שומע את המספר מהשליח ציבור, יצא ידו חובה. איך יחזור בחזרה ויספור? לכן, לפי הגאון רבי זלמן, אדם צריך לעשות תנאי. אפילו עכשיו, לא בהתחלה, זה יעשה עכשיו. שכל ימי העומר הוא מתכוון להדיה שהוא לא יוצא ידי חובה בברכה של השליח ציבור במספר שהוא סופר. לא הברכה ולא המספר. זה כוונה נגדית. מתכוון להדיה, זה ככה מונע את הבעיה. אם לא יעשה דבר תנאי כזה, לא יעשה תנאי, למי שאומר מצוות אין צריכות כוונה, יצא ידי חובה. או מצוות רבנן, שלכול העם אין צריך כוונה, יצא ידי חובה. קודם כל, מה שמעורר הגאון רבי זלמן על מצוות דרבנן זה לא להלכה. אנחנו תופסים להלכה הייתי השבת בחולון והעיפו אותי שם, מה אני אעשה? בשולחן ערוך משמע לא כך, משמע שמצוות דרבנן גם כן צריך כוונה. איפה שולחן ערוך? סימן רי"ג סעיף ג' מרן כותב כך, כל השומע ברכה מחברו צריך שיכוון לצאת ידי חובה וחברו יכוון להוציא אותו ידי חובה ויצא ידי חובה. מרן כותב מפורש, צריך שיכוון לצאת ויכוון להוציא אותו ידי חובה. מה זה? מצוות צריכות כוונה. זה הברכות, איזה ברכות אלו? שהכל נהיה בדברו, בורא פי העץ. הוא לא אמר איזה ברכות, חוץ מברכת המזון כל הברכות כולם דרבנן, ככה ההלכה. כולל ברכת התורה, כולל על המחיה, הכל דרבנן, ההלכה. וכותב הרב, כל השומע ברכה מחברו, צריך שיכוון, הוא יכוון עליו, יכוון לצאת. מה אתה רואה מכאן? שמצוות צריכות כוונה גם בדבר דרבנן. הרי אתם יודעים שדין שומע כעונה, זה מדין
מצוות צריכות כוונה. בגמרא, ראש השנה, כ"ט עמוד א', אמר לרבי זירא לשמעי, יכווין ותקע לי, תתכוון, תתקע בשבילי. שמע מינא, אומרת הגמרא, שמע מינא, סבירה לרבי זירא, מצוות צריכות כוונה. ככה הגמרא מדייקת. עכשיו מדובר על דאורייתא, על שופר. ומה כתוב שם? תכוון עליי, ואני מתכוון לצאת, ואני יוצא ידי החובה. אתה רואה מכאן שדין שומע כעונה, אני מכוון עליך, ואתה מכוון עליי, זה מדין מצוות צריכות כוונה. זה קשור לזה. כי היה מקום לחלק, היה אפשר להגיד, מה זה מצוות צריכות כוונה? אתה מקיים מצווה, קורא קריאת שמע, לשם מצווה. יש לי ציווי מקדוש ברוך הוא, או מחכמים, שם מצווה אני עושה את זה. לא סתם מתעסק בעלמא. זה הפירוש, מצוות צריכות כוונה. בגמרא רואים לא כך, שלא רק זה, גם מה שאני מתכוון עליך, ואתה מתכוון עליי, אם אתה שומע כעונה, זה מצד מצוות צריכות כוונה. והדברים מפורשים יותר בבית יוסף, בסימן רש י"ט. שם מרן מדבר בעניין ברכת הגומל. אדם שמברך הגומל, וחלק מהציבור רוצים לצאת את החובה בברכת הגומל. אז כתב מרן, שאם מתכוון, הטור, הכין מהטור, אומר הטור, אם אני מתכוון להוציא ידי חובה את השומעים, והם מתכוונים לצאת ידי חובה, יצאו ידי חובה של ברכת הגומל. זה הטור. בא בית יוסף על הטור וכותב, סביר עלה לרבנו, רבנו הטור, סביר עלה לרבנו שמצוות צריכות כוונה. ולכן בגומל אני צריך לכוון עליו, על השומע. והשומע צריך לכוון עליה יצא ידי חובה. אם לא כן, לא יצא ידי חובה. כי מצוות צריכות כוונה. הנה רואים שמצוות צריכות כוונה, זה קשור לדין שומע כעונה. ואז, אם מרן פסק כל הברכות כולם, אם שמע ברכה ויצא ידי חובה, מה רואים מכאן? שגם במצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. זו ראיה חזקה. גם בסימן רש י"ט וגם בסימן רש י"ג. אני לא יודע מה יענו על זה האחרונים שחולקים, כי זו ראיה חזקה. איך השולחן טייב, הוא רוצה לחלק בין מצוות צריכות כוונה לבין שומע כעונה, והוא כותב שממן השולחן ערוך חזר בו ממה שכתב בבית יוסף. איפה כתוב שחזר בו? הוא עושה איזה מהלך שחזר בו. בעקבות יוסף הבאנו אותו, ודחינו דבריו שאין לזה שום הכרח. למה שמרן יחזור בו? הנה חינם מרן סובר שדין שומע כעונה זה בדין מצוות צריכות כוונה. ואז גם מצוות דרבנן מצוות צריכות כוונה. עוד, מרן בשולחן ערוך סימן תרצ"ץ פוסק, הקורא את המגילה צריך שיכוון להוציא ידי חובה את השומע, וצריך השומע לכוון לצאת. מה זה מקרא מגילה? זה דרבנן. זה לא דאורייתא, לא כתוב בתורה לקרוא מגילה. המגילה עם הכתובים, אבל לקרוא את המגילה זה דרבנן. אתה רואה מכאן, צריך לכוון להוציא ידי חובה, וצריך שאני לא שומע להתכוון לצאת. אתה רואה מכאן שגם בדבר דרבנן, מצוות צריכות כוונה. יכולים להתווכח, דברי קבלה כדברי תורה דמי. קרא מגילה ודברי קבלה כדברי תורה דמי, אבל זה לא נכון. מהתוספות, במגילה י"ט משמע, כשמקרא מגילה, יש לה דין דרבנן לגמרי. שומע את המגילה מחירש, שוטה וקטן. חירש, שוטה וקטן, הם לא חייבים במצוות. שומע את המגילה מהם, ורוצה לצאת ידי חובה מהם. כתוב שלא יוצא ידי חובה. קשור התוספות, למה? הרי מקרא מגילה דרבנן, והקטן חייב במצוות מדרבנן. יבוא דרבנן ויוציא דרבנן, ויש לומר שזה תרי דרבנן. מקרא מגילה דרבנן, הקטן חיה מדרבנן, אין תרי דרבנן מוציא אחד דרבנן. זה תוספות, זה רשב"א, זה הר"ן, הרדב"א, כולם בסוגיה שמה. אף אחד מהם לא תירץ שמקרא מגילה דברי קבלה כדברי תורה אדמו. תרצו, מה אתה מקשה עליהם מקרא מגילה? חשו, למה לא מוציא? כי זה כמו דין דאורייתא. הם כתבו אחד דרבנן, תרי דרבנן. תרצו בפשטות שמקרא מגילה זה דרבנן. דרבנן, וזה כתוב בהלכה. שצריך לכוון להוציא ידי חובה, וצריך להתכוון לצאת. מה אתה רואה? שגם
גם במצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. הפרי חדש הוא דעתו כמו דעת הרדב"ז והמגן אברהם, שבמצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה. הוא היה לפני 300 שנה, וככה הוא דעתו. מביא לזה ראיה. הוא אומר את זה גם בדעת מרן. זה החידוש שלו. מביא לזה ראיה. כאן, בסימן שלנו. תף פתת סיב דלת. מי ששאל אותו חברו, כמה היום לעומר? לא יענה לו כך וכך לעומר. שאם יענה לו, לא יוכל לספור אחר כך עם ברכה. נגיד לו, אתמול היה ככה. אם זה 5 ימים לעומר, נעשה לו 5 בעיניו. נעשה לו ככה, נרמוז לו שהיום 5 לעומר. אבל לא יגיד לו 5 ימים לעומר. אם יגיד לו, לא יוכל לספור. אומר הפרי חדש, הרי מרן פוסק בסימן סמיך, מצוות צריכות כוונה. אז מה אכפת לך שיגיד לחברו? הוא עושה לו טובה, הוא לא שם כוון לספור. הוא דעתו לברך ולספור כפי הדין. אמר לו, מה, כמה לעומר היום? תגיד לו, היום הבא לעומר, עכשיו לעומר, אתה לא עונה לו. מה תפחיד, אולי יצא ידו חובה? ואני לא מתכוון לצא ידו חובה. מצוות צריכות כוונה. אלא ודאי, מצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה. ימרן את טעמי עזיז, ספירה לישראת עומר דרבנן, ולכן לא צריך כוונה. ברגע שאמר לחברו, כך וכך לעומר, יצא ידו חובה. זו הוכחה של הפרי חדש בדעת מרן. אבל מה יענה הפרי חדש בסימן רשיות ג' ובסימן רשיות ט'? הוא לא יגיד כמו ערך השולחן טייב. הוא היה אחריו ערך השולחן. אבל כמו אותו הסברה שלו, דוח הגדול. באמת, גם אין ראיה ממרן בסימן תפת הציב ד'. יש לנו כיוונים אחרים לפרש את דברי מרן. המגן אברהם והתורי זהב ועוד אחרונים, כיסא אליהו, כולם עומדים על השאלה הזו במרן השולחן ערוך. אתה כותב, מי שאל אותו חברו כמה לא אומר, אל תענה לו. שאם יענה לו, לא יכול אותו לספור. למה לא יענה לו? הרי אתה פוסק בסימן סמך, מצוות צריכות כוונה, ואני לא התכוונתי לצאת לחובה. אז למה לא יענה לו? שיענה לו, לא נכנסת לחובה. מתרצים, תירוצים אחרים. לא מצוות דרבנן, לא צריך כוונה, לא זה. אומר המגן אברהם, מרן חושש למי שסובר, לגבי בכלל בטלה, מצוות אין צריכות כוונה. נכון שההלכה מצוות צריכות כוונה. אדם צריך להביא את זה לידי חובה. ברגע שאומר לחברו היום הבעל העומר, לפי מנדעם הרי אחד שאומר מצוות אין צריכות כוונה, הוא יצא לידי חובה. אז איך הוא יברך אחר כך? לכן מרן אמר, אל תענה לו, כמה לא עומר היום. כי מרן חושש לדעה השנייה. ראינו כיוצא בזה גם לגבי סעודה שלישית. מרן כותב, סימן רש צד י' חייבים לאכול פת סעודה שלישית. רק מי שקשה לו, כל מיני סיבה של אונס, יוצא ידי חובה בעוגות, או מיני תרגימה, בשר בדגים, ואפילו רביעית יין, בדעבד יוצאים ידי חובה בזה. אבל לכתחילה, כל אחד ואחד צריך להקפיד, לאכול סעודה שלישית עם לחם. הפוסקים חולקים ביניהם. יש אומרים יוצאים ידי חובה במיני תרגימה, ויש לנו צריך לאכול פת, הנפקא מינה, אנחנו צריכים להחמיר. כמינה, מי שלא אמר יצא וחליצנו בסעודה שלישית, בבקעת המזון. אם צריך לאכול לחם, הסעודה באה בשביל החובה של שבת. אז חייב להזכיר בבקעת המזון, יצא וחליצנו. אם לא חייב לאכול לחם, יכול לאכול פירות, מגדנות, כדומה, אם לא אמר יצא וחליצנו, לא חוזר. מרן פוסק בסימן קפ"ח, לאכול בבקעת המזון, שמי שלא אמר יצא וחליצנו בבקעת המזון, לא חוזר. אחורה זה סתירה במרן. מרן פוסק ברש צדי א', שצריכים לאכול חוד שבת, שצריכים לאכול פת בסעודה שלישית. אז לפי זה, אם לא אמר יצא וחליצנו, חוזר, נכון? מרן פוסק בסימן קפ"ח, לאכול בבקעת המזון, שאם לא אמר יצא וחליצנו בסעודה שלישית, לא חוזר. מה, זה לא סתירה במרן? זה פלא פלאים, סתירה במרן. אלא מה? מרן חושש למאן דאמר שאומר שלא צריכים לאכול לחם בסעודה שלישית. ולכן לגבי ברכת המזון, לגבי ברכה, סבל. צריך ברכות להקל. ולכן פסק לנו מרן, מי שלא אמר יצא וחליצנו בברכת המזון בסעודה שלישית, לא חוזר לברך, נמצא סבל. אתה רואה דוגמה שמרן חושש בענייני ברכות מהדעה החולקת. אז גם כאן. מרן פוסק מצוות צריכות כוונה. גם בדרבנן צריך כוונה. אבל אם נגיד לחברו כמה לא אומר, למדע אמר הזה בסדר, הוא לא כיוון.
אבל מי שאומר שלמצוות אין צריכות כוונה, הוא יצא ידי חובה. איך יברך? לכן מרן חושש למדעם הרי זה, הוא אומר, אל תענה לו כך וכך לרומר. אז אין, לא מוכרח להגיד כמו הפרי החדש, מצווה דה רבנן, אין שום הוכחה. תוכל לתרץ כמו המגן אברהם. יש שרוצים לתרץ, מרן פסק את זה לכתחילה. לכתחילה, אל תענה לו כך וכך לרומר. בדעבד, אם ענית לו, תברך ותספור. מרן סובר בסימן סמך, מצוות צריכות כוונה. ואני לא התכוונתי, מה אתה רוצה ממני? אמרתי לו כמה לעומר. תתחילה, אל תענה. ואם ענה, יכול לספור. זה מי מתרץ את זה? התורה זהב. בא הגאון רבי יונה נבון, רבו של מרן החידה, והוא מקשה על התורה זהב. לשון מרן, שאם יענה לו כך וכך לעומר, לא יוכל אותו לספור עם ברכה. הנה מרן מפורש כותב שספרו בדעבד זה מעכב. לא יוכל לספור עם ברכה. מה זה לכתחילה? להגיד בדוחק, לא יוכל לכתחילה לספור, איזה דוחק זה, בשביל מה הדוחק הזה? פשט דברי מרן, שאפילו בדעבד זה מעכב. לכן התירוץ של התורי זהב, הרבה לא קיבלו את זה, התירוץ של התורי זהב, אלא התירוץ הנכון הוא שמרן חושש לדעה החולקת. רבותיי, יש איזו קושיה חזקה שבקושי אפשר לתרץ אותה, וחשוב לשמוע קושיות, עובדים, מבחים עוד הלכה ועוד הלכה, ואומרים, מה זה המתיקות של התורה שלנו? סתירה מכאן, מכאן, איזה דברים יפים. תשמעו, לכאורה עכשיו יש סתירה נוספת. מה סיכמנו עכשיו? שמרן חושש תמיד בענייני ברכות לדעה החולקת. אולי הלכה, מצוות, אין צריכות כוונה. ואז אמרתי לחברי כמה כך וכך לעומר, אולי יצא ידו חובה. לכן אל תענה לחברו. ואם ענה, לא יכול לספור. ככה למדנו עכשיו, נכון? בסימן רש יוטט, סעיף A, מרן כותב, שאם אם בירך הגומל והתכוון להוציא את החובה את חברו, הוא היה חולה, עלה למיטה וירד אפילו יום אחד. בן איש חי כותב צריך שיש שלושה ימים. ההלכה לא כמו הבן איש חי, במקום מנהג לא אמרין על סבל, המנהג אפילו ביום אחד. לא עלה למנוחת צהריים, קו לראש, כל אביך הגומל, אלא עלה ואתה לא הרגיש טוב, היה לו קצת חום וכדומה, השתעל הרבה, לא הרגיש טוב, עלה למיטה וירד, מברכים בקעת הגומל. השני נסע מעיר לעיר שעה ורבע, הלך דרך כביש 6, שעה ורבע. אפילו הלך לבני ברק, הלוך חזור באותו היום, לא הלך בלילה ולמחרת חזר, אלא באותו היום שלא היה הפסק שינה של לילה, מברך בקעת הגומל, ככה הלכה. האשכנזים מברכים הגומל רק כשהוא נוסע והמטוס, יש להם אפשרות לסוע המטוס הרבה, מברכים הגומל ושם המטוס, כן. אנחנו מברכים רק בעיר לעיר. אם אדם נוסע שיעור שמהלך פרסה, מברך בקעת הגומל. הוא עולה לספר תורה, מברך הגומל על הנסיעה שלו. השני יוצא את החובה של חולה. יש שם עוד אחד, כנראה קיבל שוחד, שם אותו בית הסוהר. עכשיו הוציאו אותו בית הסוהר. צריך לברך הגומל. יש דיון, דיבר בזה הרבקשי בבניין אב. מה הדין בית הסוהר שלנו היום? זה בית הסוהר של, יש שם בית הבראה, לא ממש, כן, אבל יש שם אוכל, יש שם ארוחות, יש שם בית כנסת, יושב ללמוד. אני פעם ביקרתי בכלא, הלכתי שם, לא בשבילי, הלכתי לבקר. שם ראיתי איזה אחד, תמיד חכם, שמסכן, שמו אותו בכלא, שמו אותו. נתתי לו עצה, תכתוב ספר. נתתי לו אפילו נושא, מה יכתוב, יעצתי לו. והוא שמע את העצה שלי, שומע לעצה חכם, וכתב ספר. ואחרי שיצא בית הכלא, הוא בא אליי, הרפתי לי הסכמה לספר שכתב את זה בכלא. יש שם ספרייה, יש שם הכל לקוט יוסף, יש שם את הכל בכלא. ישב שם וכותב, על מה הביך הגומל? על מה הגומל? הוא היה שם כמו מלך היה שם. וחוץ לארץ, כלא זה היה ספק סכנה. יש שם כל מיני רוצחים, שודדים, כל מיני אנשים, פראי אדם בכלא. יכולים חשבים לפגוע בו. לכן שיוצא מהכלא, מברך גומל. פה בכלא שלנו, מי אמר שצריך לברך גומל? זה נקרא יוצא בית האסורים? לכן מה אנחנו עושים? מייעצים להם, לא לכם, אתם לא תצאו לכלא, כן? מי שנכנס לכלא, מייעצים לו שייסע מעיר לעיר שיעור שפרסה, מרמלה לירושלים, אין איזה שיעור פרסה. ילך ויבוא כמה פעמים. ילך ויבוא, ואז יש שיעור של פרסה, ואז יברך הגומל.
אז שימו לב, יש פיקת הגומל, אחד יוצא ידי חובה על נסיעה מעיר לעיר, השני יוצא ידי חובה חולה, השלישי יוצא ידי חובה בית האסורים, כולם יוצאים ידי חובה. וכיווי גם מסתפק בזה. איך אפשר דבר כזה לעשות? כל אחד זה חיוב אחר. אבל המסקנה, זה אותו מטבע ברכה. מה אכפת לי עם איזה חיוב זה? סוף סוף אותו מטבע ברכה. וכן יוצאים ידי חובה. אומר השולחן ערוך, אם בירך אחד הגומל לעצמו, ולהתכוון להוציא את חברו, ושמע חברו והתכוון לצאת, יצא. אומר המגן אברהם, אשל אברהם, כמה אחרונים שם כותבים, משמע, אם הוא התכוון להוציא, והתכוון לצאת, יצא ידי חובה. אם לא, הוא התכוון להוציא, אבל הוא השומע, לא התכוון לצאת. חכילה צריך לעמוד. כשהוצא ידי חובה, חכילה צריך לעמוד, אבל זה לא מעכב. הוא השומע לא התכוון, שמע את הברכה. לא יצא ידי חובה. ואז כשהוא עולה לספר תורה, יכול לברך בעצמו. למה כאן מרן לא חשש למדעם השומע מצוות אין צריכות כוונה? הוא שמע את ברכת הגומל. ואפילו שהוא לא התכוון לצאת, או המברך לא התכוון להוציא אותו. למי שאומר מצוות אין צריכות כוונה, שומע את הברכה, יצא ידי חובה. רוצה או לא רוצה, יצא, שמע את הברכה ויוצא ידי חובה. היה צריך להגיד שאם שמע את הברכה ולא התכוון, יצא, אפילו התכוון, אפילו לא התכוון, כן התכוון, יצא ידי חובה. מרן מתנה את זה, מתכוון. אפילו לא התכוון, אפילו הכי תמיד יצא ידי חובה. כמו שמרן חושש למאן דאמר, מצוות אין צריכות כוונה לגבי ספירת העומר, כמה יום לעומר, אמר לו, לא אגיד לו כמה, כי מרן חושש למה שאומר, מצוות אין צריכות כוונה. גם פה מרן צריך לחשוש. באמת, שוב, זו סתירה במרן. במרן, בסימן רשי יוטט, יכול דליקת הגומל, למרן, בסעיף A, למרן, בסימן תף פטט, סעיף ד'. הקושיה הזו לא עמדו עליה האחרונים. צריך לדקדק בדבריהם כדי ליישב את הסתירה. באמת, זו קושיה חזקה. במשך שנים, הקושיה הזו הייתה בראש שלנו, ולא מצאנו תירוץ לסתירה הזו. למה כאן המרן לא חושש? אם מרן חושש לברכה לבטלה, גם פה יחשב מרן לבטלה. ודרך אגב, אמרתי בדבריי שיכוון להוציא ידי חובה את האחרים. אם יש שם הקטנים, פחות בגיל בר מצווה, כדאי להגיד לקטן, תשמע את הברכה, היית חולה, או נסעת איתנו לטבריה, תכוון, תצא ידי חובה. ואז הוא יוצא ידי חובה. יש מחלוקת גדולה בפוסקים, האם קטן עולה לספר תורה, מברך הגומל או לא? עולה לספר תורה? שבעה עולים? כן. זה בראת המפורשת מגילת כ"א עמוד א' למטה. שם כתוב, קטן עולה לספר תורה ושבעה עולים. יש ויכוח על יום שני וחמישי. אבל שבעה עולים כן עולה. עלה לספר תורה ורוצה לברך אחר כך ברכת הגומל. עושה מעיר לעיר. מה נוסח הברכה? הגומל חייבים טובות שגם עלה ניקולטו. חייבים טובות. יש לנו עבירות בידינו, ברוך השם, אז הוא לא הקפיד עלינו. יצאנו מזה. הילד קטן לא נענש על העבירות שהוא עשה. הוא עושה עבירות, אבל לא נענש על זה. העבירות של אבא שלו, אבא שלו נענש. הגומל חייבים טובות, מתכוון על אבא שלו. זה כיבוד אב ואם. אתה פוגע באבא שלך. איך תוכל לברך חייבים טובות, תכוון פה על אבא שלו. מה אתה אומר, הדק את המינים האלו? משנה, מטבע, שתבוא חכמים בברכות, זה ברכה לבטלה, לא יכול לשנות. מארי מינץ, בני קרוב ל-400 שנה, הוא כותב, שלכן קטן לא מברך הגומל. מעתיק אותו המגן אברהם, מעתיק אותו בספר, באר היטב, קיצור של המגן אברהם, רק הוא מעתיק אותו, שקטן לא מברך הגומל. ספר כיסא אליהו, של הגאון רבי אליהו ישראל, בסימן רש יוטט, פוסק כך להלכה, שקטן לא יברך הגומל. הוא מוכיח את זה מהתשבץ, אחד מהראשונים. הגאון המשנה ברורה, בסימן רש יוטט, פוסק להלכה למעשה, שקטן לא יברך הגומל. ספר שולחן גבוה, רבי יוסף מולכו, גם כן פוסק שקטן לא יברך הגומל. פתח הדביר מחזק את זה ואומר, ייתכן וקטן אין מצוות חינוך במצוות דרבנן על קטן. ההלכה הוא לא צודק, חילה מקוות תורתו, מחלכים את הקטן, להתפלל שחרית, מנחה וערבית. והרי תפילה, פעם אחת ביום דאורייתא. שאר התפילות, דרבנן. לפי האשכנזים, כל גימל התפילות הם דרבנן. כתוב במשנה ברכות דף כ, נפסק להלכה, בסימן קוף ח', שמחלכים את הקטנים להתפלל תפילה. בשמע כל התפילות כולם מחלכים אותם. רואים, לא כמו שמע פתח הדביר.
הוא רצה להגיד, הוא היה חברו של רבי חיים פלאצ'י, חבר בדינו באזמיר. הוא רצה להגיד שקטן, לא מחנכים אותו מצוות דרבנן. והגומן זה דרבנן, לכן לא יברך הגומן. זה לא נכון. הטעם הזה, מחינה מקומות אותו, זה לא נכון. מה שכן, יש להקת פוסקים שכותבים שקטן לא יברך הגומן. בילקוט יוסף, שיצא לאור לפני 26 שנה, 27 שנים, אנחנו פחדנו מסבל, אולי זה ברכה לבטלה, ולכן כתבנו שקטן לא יברך הגומן. נשמע עד החובה, מי שיברך הגומן, ויצא עד החובה. אחרי שנים, זה כמה, 15 שנה, 20 שנה, מרן כתב את הספר שלו חזון ובדיה על ברכות. אנחנו לא יכולים לכוון מה מרן יכתוב עוד 20 שנה. יש לנו רוח הקודש, כתבנו לפי הפוסקים מה שהיה לפנינו. ראיתי כסריהו, ראיתי כפוסקים בעינינו, פסקתי כך. פחדתי מסבל. הרב לא פחד. הרב פסק, ילד קטן, יברך הגומן. מה הרב הסתמך? מה אין פה סבל? מה הרב לא פחד מסבל? מה זה הרב לא פחד? הרב לא פחד מסבל? הרב הביא את החידה. הביא ספר זכור לאברהם. שתיהם מעידים שהמנהג שילד קטן כן מברך הגומן. כל מנהג הוא לא אמרין לסבל. אמנם היום בימינו, מישהו מכם ראה פעם ילד קטן מברך גומל? אני לא ראיתי. גם אצל מרן, תחזיק לברכה, אפשר להתפלל, לא ראיתי מעולם שעלה קטן מברך בקעת הגומל. לא ראינו, אין הראיה. אבל החידה מעיד שככה המנהג. שולחן גבוה מעיד שככה המנהג. הגאון היעבץ פוסק, ילד קטן מברך הגומל. פני יצחק אבולעפיה פוסק, שקטן מברך הגומל. הרב מביא אותם, והרב פוסק, זה לא כמו מרי מינץ, משנה ברורה, כל הזכרתי, הרב חולק עליהם. לכן, במדורה השנייה של אלקוט יוסף, שנייה או שלישית, לא יודע כמה, במדורות אחר כך עשיתי כוכב, כתבתי, אבל בחזון עובדיה ברכות כתב, שקטן מברך הגומן. להחליף תיקון בדף, זה עולה 32 דולר. לא ככה בזול. אבל אם מרן כך כתב, גמרנו. מבטלים דעתנו בפני הרב, זה גדול הדור, גדול הדורות, מבטלים דעתנו. אני דעתי בתחלה הייתה, מסתמכתי על פוסקים, אליהו ישראל, הבן פוסקים, בתחת אוויר ועוד, שלא יברך. ראיתי שהרב כתב שיברך, עשיתי כוכב, למטה, וכן יברך. הלכה למעשה, יש פה ילדים קטנים, רוצים לברך הגומל, נסיעה מעיר לעיר, או טיסה מטוס, כל מיני כאלו, יברכו בקעת הגומל, אין בזה שום בעיה. טוב, זה דרך אגב אמרתי. שאני חוזר בחזרה לקושיה ששאלנו, סתירה במרן. מרן כותב, לא יענה לחברו כך וכך לא אומר. חושש למי שומע מצוות אין צריכות כוונה. אז למה הוא לא חשש בגבי בקעת הגומל? רק אם מתכוון לצאת, מתכוון להוציא, יצא. עליו אחי, לא יצא ויחזור לברך. למה יחזור לברך? אלא צריך לומר, תירוץ, קצת אומרים בישיבות לומדש, כן? קצת... ספירת העומר, זה לא קשור במצוות צריכות כוונה או לא. עצם הדבר, ספרת את העומר, מה אתה רוצה? כמה לעומר היום? אמרתי, הבעל העומר, ספרת. מה אכפת לי, התכוונת או לא התכוונת? אדם סופר כסף, סופר דולרים. לא התכוונתי לספור, מה לא התכוונת? ספרת, מה שייך בזה כוונה? כוונה שייך, ברוך אתה השם, כבוד מלך העולם, שכונה בדברו, קריאת שמע, תפילה, זה שייך בזה כוונה. אבל לספור את העומר, מניעה של לספור, מה שהכוונה לא כוונה. לכן לא יענה לחברו. זה כבר לא מה שאמרו המגן אברהם, כל הפוסקים שאמרו תירוצים, חושבים למדע אמר, כוונה, לא כוונה, מה זה קשור לכוונה? יש כזו משמעות מהחוק יעקב. בהתחלה צימן תף פתת, מי שרוצה אחר כך יעיין בזה, משמעות כזו, שבספירת העומר זה שונה מכל הדברים כולם. זה דין מיוחד. ספרת את העומר. באמת מרן לא חושש למי שאומר את רצחות כוונה. לא, הלכה נסכם את רצחות כוונה. למה אמר שלא יענה לחברו כך וכך לעומר? סוף סוף ספרת את העומר. לפי זה התשע פיר, בקעת הגומל. לכן מרן לא חשש למי שאומר את רצחות כוונה. כי מרן לא חושש לדבר הזה. מרן פסק את רצחות כוונה, גמרנו. כוון לצאת, יצא. לא התכוון, לא יצא, ויברך אחר כך. מרן לא חושש למנדה אמר הזה. שענה ספירת העומר, סוף סוף ספרתי. תירוץ יפה. מה שעיר הגאון רבי זלמן, שליח ציבור שסופר את העומר, והציבור שומע בצלת החובה, אין בזה הערה. למה? כי דעת רוב הראשונים, כמו רבנו שמואל, שמביאו אותו רבנו יונה, בברכות י"ב, אני אומר בקיצור, כבר הגיע הזמן,
אם אני מתכוון כוונה נגדית, לכולי עלמא זה מעכב. הציבור זה כעין כוונה נגדית. רגילים לספור את העומר, כל אחד ואחד לבד. אז הוא ספר את העומר, ואני שמעתי בספר את העומר. בירך וספר ושמעתי. לא התכוונתי לצאת. מאן דאמר שאומר מצוות אין צריכות כוונה, כאן זה כוונה נגדית. אני מתכוון להדיא לספור אחר כך בעצמי. אומנם רבי אהרון הלוי, הראה, חולק. והוא סובר, בכל מקרה אדם מוצא ידו חובה. גם אם מתכוון כוונה נגדית, אבל הוא סברה יחידה. הראה הוא סברה יחידה, לא חוששים לו. יש לנו רבן יונה, רבן שמואל, יש לנו הוכחה מהר"ן, מהרשב"א, הרבה ראשונים, שהם סוברים שמועיל כוונה נגדית. לכן מה שאמר הגאון רבי זלמן, אין איזה הכרח. אבל הרב כתב בספר שלו, ראוי ונכון לך תחילה, מיות טוב, תעשה תנאי, עכשיו כל אחד יחשוב בראש שלו, לא צריך להגיד הפה, זה לא קריאת שמע, יחשוב בראש שלו, עכשיו כל אחד יחשוב, אני מתכוון, השליח ציבור סופר את העומר, אני לא יוצא ידו חובה, אני רוצה לספור בעצמי. מצווה בו יותר משלוחו, ואולי אין שומע כעונה בספירת העומר, ולכן יכול אחר כך לספור בלי שום חשש. ואם לא חשב ככה, אין דבר, בדעבד זה לא מעכב, כי זה כמו כוונה נגדית, אני יכול אחר כך לספור את העומר. מי שברך ובטל הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך קול בית יצחק, רקד העלמא יברך אתכון ויזכה אתכון, שכולם יהיה ברכה והצלחה. ובכלל לברכה, עלון בית מרן מוקדש שולמית בברוריה, גלוריה, לזיווג הגון, ברוריה גלויה, גלויה בת איזה, לבריאות, וכן לרפואה שלמה של הרב עמרם בן נעמי שלמה ושל הרב מאיר ניסים בן קמסנה, שיהיה להם רפואה שלמה.